בחסידישקה 19 נתקלתי בילדה הכי אמיצה, הכי חכמה, הכי טובה, הכי יפה, חברה טובה שלי, וקוראים לה מיכלי. אתם זוכרים מזיכרון מנחם בלונדון? אז עכשיו אחרי כמה חודשים אנחנו רוצים לדעת מה שלומה, ואם עדיין יש לה הרבה מצב רוח. מיכלי, מה שלומך? בסדר. את זוכרת את לונדון שהיינו ביחד בלונדון? כן. מה הכי נהנית בלונדון? לגולנד. לגולנד? מה היה הדבר שהיית הכי רוצה שעכשיו אני אעשה בשבילך? אנחנו רוצים לשמח אותך, אנחנו רוצים שיהיה לך חיוך, את החיוך היפה שלך. להיכנס לחנות צעצועים ולבחור מה שבא לי בלי שתגידו לי מתי די להגיד די. להיכנס לחנות צעצועים, לקחת מה שבא לך מבלי שאנחנו נגיד לך די? כן. מה היית לוקחת? שני משחקים? לא. הייתי אולי לוקחת את כל החנות. את כל החנות? וזה, רגע, זה ייתן לך כוח? כן. וזה ייתן לך שמחה? כן. ואת תצחקי? כן. ותחייכי? כן. אבל זה יעלה לנו הרבה כסף. אז מה? מה, את רוצה שאנחנו נשלם הרבה כסף? זה לא אכפת לכם. את יודעת מה? אנחנו מוכנים לעשות הכל בשביל שתהי שמחה, אבל אם את תלכי לחנות צעצועים ותבחרי מה שבא לך, את תהי שמחה? כן. זה יגרום לך לכוח ולכיף? כן. חזק, חזק, חזק? כן. מבטיחה לי? כן. מבטיחה? כן. אנחנו נלך ביחד עכשיו לחנות צעצועים, ואנחנו נעמיס הרבה מאוד משחקים והרבה לגואים, שהיא תזכור גם את הלגו מישראל ולא רק מאנגליה. בואי איתי. הנה הגענו לקרוסלה. ככה נצא את במה ציורים. ולמה את מציירת בדיוק את הבטן שלי? תראי דברים יותר יפים. יאללה, בסדר. תראי, חסי לשכה. חיים, חסי לשכה שזכור מנחם הם מוכרים פה. מה? כן. ראית? מה אני צריכה את זה? מה זה יעזור לי? זה רק מעל אחת, לא שתיים. יאללה, תיקח את הפנות, יאללה. אז אני אקח את זה? את זה. חיים, הרגע המסנו כאן אלפי שקלים שמשחקים, ואני רואה את מיכלי, שהיא ריגשה את כולנו בחסידישקייט 19 שהייתה איתנו בלונדון. זו אותה ילדה? כן, זו אותה ילדה. קודם כל היא שונה, מיכלי לא מקבלת עכשיו טיפולים כימותרפיים, ולכן השיער גדל חזרה. מה זה עושה? היא מקבלת עכשיו כל מיני טיפולים אחרים לנסות לייצב את מצבה. בסך הכל היא עוברת ימים לא קלים, אבל דברים כאלה כמו שעשינו איתה עכשיו יכולים מאוד מאוד לעזור לעבור את הימים הקשים האלה. אתה ראית איך שמיכל התגלגלה פה מצחוק ואיך היא נהנתה, אז אני אומר תמיד שאין מחיר לצחוק מחיר של ילד. לפעמים אנחנו יכולים לקחת את הילד גם מעבר לים, לפעמים סיבוב כזה בחנות צעצועים עם הרעיון המצוין שלך יכול לתת לילד את הרגעים האלה של החיוך ושל ההנאה. זה נותן הרבה כוח. כל רגע שילד לא חושב על מה שעובר עליו, זה נותן לו כוח להמשיך. אנשים שוכחים איך צריך להתנהג, או שלא יודעים איך להתנהג. ואז כשמצביעים על האבא של הילד בבית הכנסת ואומרים זה הוא, או כשניגשים לאחיות בסמינר, או שלא ניגשים, מצביעים מרחוק ואומרים הנה הנה זאת אחות של הילד הזה, או כשלא רוצים לבוא אליהם הביתה כי פוחדים, כל הדברים האלה הם הדברים הרסניים שלמעשה כל אחד מאיתנו צריך לחשוב שחס וחלילה גם הוא יכול לקרוא לו משהו לא טוב. אין לנו היום הבטחה לשום דבר. אנחנו גם לא יודעים כשאנחנו עולים לאוטובוס אם אנחנו יורדים ממנו, בטח שאנחנו לא יודעים מה מצפה לנו בימים הבאים, ולכן כל אחד צריך לחשוב איך הוא היה רוצה שיתנהגו איתו. וזה דבר יפה מאוד אם אנחנו מתעניינים בשלום האנשים, ואם אנחנו מתעניינים איך אנחנו יכולים לעזור. זה דבר מכוער כשאנחנו מחטטים, וזה דבר מכוער כשאנחנו מרחקים את האנשים האלה מעלינו.
אנחנו דוחים אותם, אנחנו מוסיפים להם כאב על כאב, במקום שאנחנו נושיט להם יד ואנחנו נתמוך בהם. אותו דבר כמו שאנחנו רואים אם חס וחלילה מגיע אמבולנס או הצולה למישהו שהוא לא מרגיש טוב, כולם מתאספים מסביב. זה פשוט שפיכות דמים אמיתית, ואני יודע ממקרים שאפילו לא יכלו לפנות את החולה בזמן בגלל הסקרנות ובגלל הדברים האלה. תחשבו לרגע אחת, אם אתם חס וחלילה זקוקים לעזרה הזאת, איך נראה העסק כשכל השכונה מסביבכם עומדת וצופה ומתוך סקרנות ולא מתוך הזדהות. חסקי! כן, כן. כמה עולה כל החנות? מיליון? מיליון, מיליון. יש לך מיליון? תביא את המיליון. אני אביא את המיליון. יופי, אז לפחות אני יכולה לקנות את כל אלה. אמא, אני מקווה שיש לך בבית. יש לי פה את הבטריה של המצלמה אם את רוצה, הנה. זה. אולי, זה רעיון, זה יותר גדול. חיי, לא, לא צריך, לא תודה. תגידי מותק, איזה זמר היית רוצה? שאני אביא לך הביתה שישיר לך. ישי לפידות. ישי לפידות מובסים חס? כן. שהיה איתנו בלונדון ביחד? כן. באמת? את אוהבת אותו? כן. אוקיי, אז אביא אותו לבית שלך? כן. ומה יגיד לך? אני לא יודעת. שידבר איתך בשקט וישיר לך. כן. איזה כלב חמוד! זה לא כלב, זה לביא. Ha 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 ha!